זה לא שואלים אותך למה שטח צבאי סגור. רגע, הוא סגור לכל אחד, הוא סגור לאנשים מסוימים. עובדה שאתה נותן לאנשים מסוימים. אתם רואים שיש סכנה ביטחונית בעצם המפגש בין ישראלים לפלסטינים? ברור. הקבוצה שנמצאת כאן לא יכולה לעבור. בזמן שאנחנו פה בצד הפלסטיני בנקודת הכינוס יש כ-70 מפגינים שמפגינים בצורה לא אלימה, הם נשארו שם להתפלל ולעמוד, ובשלב מסוים הצבא עצר את אחד מהם, הייתה התכתשות, עצר את אחד הפעילים. מה שרוצים לעשות פה זה לבנות כביש עוקף נבי אליאס, שזה כביש מיועד בעיקר למתנחלים שצריכים לעבור פה ולא רוצים לעבור דרך הכפרים והערים הפלסטינים פה. בניית הכביש בעצם בסופו של דבר על קרקע מתרגמת ללקיחת אדמות פלסטיניות, בין השאר האדמות שאנחנו עומדים עליהן עכשיו, שזה אדמות שגדלים בהם עצי זית, שהפלסטינים שגרים בסביבה מסתמכים עליהם למחייתם. מה שאנחנו עושים היום בעצם זה סוג של פעולת מחאה. קודם כל היא התחילה מפעולה שהפלסטינים הובילו כשהישראלים עוקבו במחסום, שהיא הייתה הורדת השלטים הישראלים שסימנו את העצים שמיועדים להריסה. ומה שאנחנו עכשיו עושים זה אנחנו תולים שלטים אלטרנטיביים שמסבירים בעצם מה זה העץ בשביל הפלסטיני הממוצע שגר פה, שזה משהו שמסתמכים עליו למחייתם. והמטרה של הפעולה הזאת זה להזכיר לצבא או למי שיבוא ויהרוס את העצים האלה למטרת בניית כביש, למי הם שייכים. אני לא יכול ללכת לעבוד בתוך ישראל, אין לי אישור, אני לא יכול לעבוד. אני רק עובד באדמה שלי, בזיתים שלי. יבוא עכשיו הממשלה או הכיבוש, יבוא, יעקור כל הזיתים שלנו, למה? יעשה כביש חדש למתנחלים, רק למתנחלים. יעשה כביש לא בשביל השירותים, בשביל האנשים פה, באוזור. מה זה? זה כביש ביטחון? זה לא ביטחון, זה כביש הפרדה. זה כביש הפרדה בשביל המתנחלים.